יושבים, זו באים, זו לא מסתכלים. 700 בני אדם מתגוררים במרכז הקליטה הזה במבשרת ציון. פעם גרו כאן הרבה יותר. עכשיו נותרו כאן החלשים. אמהות חד-הוריות, צעירים ללא דיור, זקנים וילדים קטנים. להם המדינה לא מצאה פתרון. הבת שלי, היא אמרה לי, מה אתה את קונה דירה? כאילו בת 3.5. קשה לי כאילו לשמוע אותה שהיא אומרת ככה. כאן, כשאנחנו מדברים על קרקע שהיא קרקע יקרה מעין כמותה, היא קרקע מצוינת במרכז מבשרת ציון. מדובר על קרקע שהיא של, של, של מינהל מקרקעי ישראל, שניתנה לסוכנות היהודית, גייסו כסף מיהודים בחול, למטרה שהיא מטרה ציבורית, למרכז קליטה. לפתע הם מוצאים את עצמם במרכזו של מאבק נדלן עתיר ממון, ותחת איומי פינוי והפסקת שירותים. מדריכים באים לבית שלהם כל אחד אחד, אומרים להם בואו תסכימו, תצאו ממרכז קליטה במבשרת. אם לא תסכימו, המדינה זורקת אתכם בכביש. אתה מפרק כמו שאמרתי לך. מה? אתה מפרק בשלב זה שלושה מטרים. כך בימי שיא החום הגיעו אנשי תחזוקה לפרק דווקא עכשיו את המזגנים ממבנה הציבור, ואי אפשר שלא לחוש שמדובר בצעד מטריס ומכוון כדי להחליש את התנגדות העולים לפינוי מרכז הקליטה. תוכניות בנייה עוד אין, כשרות העסקה מוטלת בספק, אבל למישהו עצה הדרך לפנות את העולים האלה, שחלקם כבר כאן כ-15 שנים. לפנות לאן? למרכז קליטה אחר. לפני 3 שנים זה היה נדלן, עכשיו זה משהו אחר. זה רשע, לא שום דבר אחר. אין סיבה לסגור את מרכז הקליטה, גם מסיבות נדלניות ל3 השנים הקרובות. אין סיבה. עורך הדין נדב העצני מנהל עכשיו מאבק ציבורי ומשפטי בבגץ נגד הכוונה לטלטל את העולים למרכז קליטה אחר, עבור חלקם שלישי במספר. המאבק הזה הגיע גם לוועדת הכנסת לצדק חלוקתי ושוויון חברתי. 3 ישיבות כבר התקיימו בכנסת, באחת מהן טען חביב קצב, סמנכ"ל דיור במשרד הקליטה, כי בכוונת הממשלה להביא לארץ עוד 9,000 עולים מאתיופיה. אך הוא לא הסביר מהי הבעילות עם כך שבפינוי מרכז הקליטה במבשרת. בכלל, אחרי 3 ישיבות, משרד הקליטה והסוכנות היהודית טרם השיבו ולו לשאלה אחת שעלתה במהלך הישיבות הללו. מבקשים, תתן לנו ביתרון אמיתי. לא נסתובב כמו דברים היום פה, מחר שם. איפה יש לנו חיים? לנו חיים, אנחנו רוצים ביתרון אמיתי. אז עכשיו אני בעזרת השם עוברת חודש הבא לבאר שבע. באר שבע אני עוברת למרכז קליטה. אין לי ברירה, כי אף אחד לא פה מתחייס עליי. המאבק הזה הוא על שמירת קורת גגם של כ-700 בני אדם, אך בעיקר על כבודם האבוד של עולי אתיופיה, שכנראה כבר לא מעניינים איש.